ברוכים הבאים לאולם מלחה בירושלים, חצי גמר גביע צ'אנס 2011, מכבי אלקטרה תל אביב מול הפועל מגדל ירושלים. מנהלת הליגה, כמו כולכם, מתפללת שכבר בימים הקרובים נראה את גלעד איתנו. יואל יאו יוגב מקבל את זה, מסדר לעצמו את הזריקה ל3, הוא פוגע טוב, את יוגב, אתה לא משאיר בטח לא במהלך ככה. לא. ירושלים שוב לא מצליחה לפתח שתי מסירות. פארמר, שמרה, חוק וזה נכנס, 10-1. פתיחה מוחצת של מכבי כאן במהלך. נעים ישר, ננסה לבוח מפארמר, מרים שם גבוה את ורנדו. ירושלים רושמת סל שדה ראשון, 6-40, בסיומו של הרבע. של בלאד בינתיים פארמה, משאיר אותו לפניני, סטרוברי כמעט חטף לו, הצליח. גמור את זה עכשיו עד הסוף. הנה צד הצדה השני, ירושלים עם 11, נראה את המהירות שמכבי רצה כבר לצד השני. דיוויד סמית ל3, זה בידיים של פניני. לו עכשיו עם השלשה, צ'קה. צ'קה. בהרכב הזה, השלוש זה האופציה הראשונה של מכבי, ואם אנחנו מבינים את זה, גם ירושלים צריכה להבין את זה, יש פה שחקנים שלא רק יודעים, אלא גם מעדיפים לזרוק לשלום. סוף סוף ג'קסון מקבל את הכדור במעבר. מיני חופשי, חכה להוצאת כדור של סופו. צריך להוציא את זה לשייר, והוא מדייק. מיני, האיש החופשי הוא שייר, מהבינה, עוד שלטה שלו, ג'ורדן פארמר קם מהספסל, מרים בגורפים. ג'קסון, בגוד ישראלי. כן, אבל אתה יודע, בזמן שגוני עסוק בלריב עם ורנדו, בצד, סטרוברי וג'קסון יוצאים מדעתם. ננסה לעבור פארמה, הוריד אותו ליוגב אוחיון לזריקה. חדור שלו בחוץ, עדיפה של מזרחי עד ג'קסון והוא גוני ישראלי. ירושלים עכשיו מריצה את סטרוברי עד הסוף, מצליק את הנקודות. שתי התקפות אחרי טיימאוט, יוגב אוחיון זורק. דווין סמית על המגרש, תנסו להפעיל את דווין סמית. ירושלים מורידה ל-15, הנה דווין סמית. לוקח שלשה על השמירה, ופוגע על הפרצוף שלו. פארמה. ורנדו מוריד כדור חוזר, קלט מוחק כפיים למרות האחטה. סטרוברי בצד השני. הולך את זה שם לפניני נערה, חוק, זהו. בסיומה של המחצית הראשונה, 53-37 ירושלים, אמנם מנצחת את הרבע הזה, אבל ההתפרקות של הרבע הראשון היא הסיפור. זה תיכנס על שון ג'יימס. ג'קסון לוקח עליו את הזריקה וקולע איסו ידי לוק ג'קסון, זה הזמן שלו להרים את עצמו אבל הוא לא מצליח, שייר שם היה יוצא מן הכלל לדוויד סמית. ניני, לוק, ניני מקבל אוחיון, חופשי ל3 והכדור שלו נכנס. האי שלו, קנה שם לגיא פניני, 20 הפרש, 6 שניות אחרונות, סטרוברי, פארמר מוריד לו את הכדור בלי בעיה, אליהו, שייר, זהו, תרומה של סיומו של הרבע מספר 3, ג'קסון, כמה מהר מגיעים לג'קסון, סטרוברי נכנס על בורס, שם את הטיים, וגם עושים איתה לעבירה, אליהו נלחץ, אבל אם פארמר עכשיו יש בסדר, שלו. נאדו מוריד אותו נקי, מה הוא נראה מה מסמים בשופטים? עוד טכנית לעודד. אוי. אוי, זה קשקוש. שמש הקזים עכשיו. ועודד מורחק, עברה טכנית שנייה. הקזים. יש הוראות, יש הוראות נגד תגובות. כן, מה קרה? מאמן לא יכול לדבר, הוא באמת, דחילה. וגם אתה יודע, זה כל כך מגוחך, זה לקוח מה-NBA, כאילו התרבות פה זה התרבות של ה-NBA. שטויות, ממש ריקה לא טובה. מול ישראלי עם נעימי.
ג'קסון. לוק ג'קסון, שלושה. ניני עכשיו מגיע מהרה. חוק, וזה נכנס. זהו, 102, 82. מכבי מנצחת במלחה, ועולה לגמר גביע צ'אן, למפגש מול הפועל חולון.